משטרת צרפת מאשרת כי הרקע לרצח ניצולת השואה היהודייה מירי קנול בדירתה בפריז, הרקע הוא אנטישמי. מיד שיחה עם רב בית הכנסת הגדול בפריז, אבל קודם דברים שאומר היום שר החוץ הצרפתי, המבקר בישראל. Et tout à l'heure, j'ai eu un moment d'émotion quand je quittais la visite très très émouvante de Yad Vashem, quand j'ai appris qu'une rescapée de la Shoah, Madame Knoll, avait été assassinée à Paris. On ne peut pas dire à cette heure les raisons qui ont provoqué cet assassinat, mais l'hypothèse d'un crime antisémite est plausible. Et donc ça nous rappelle le côté fondamental et permanent de ce combat. הרב משה סבג, רב בית הכנסת הגדול בפריז, שלום לך, לילה טוב. שלום, ערב טוב. הרב סבג, קודם כל, אתם בקהילה היהודית בפריז מכירים את אותה קורבן, הגברת קנול? מה אתה יכול לספר לנו עליה? מירי קנול, כמובן שמכירים אותה בקהילה היהודית, מכירים אותה מתקסים שנערכים בדרך כלל ניצולי השואה פה, אם זה ביום השואה, תאריך הרשמי של מדינת ישראל, פה הטקס הגדול שאנחנו עושים לפני ראש השנה לכל ניצולי השואה פה בבית הכנסת הגדול בשידור ישיר בטלוויזיה הצרפתית. ומה אתם יודעים על נסיבות הרצחה בביתה ביום שישי האחרון? נסיבות ברבריות, טרגיות. אישה שנדקרה 11 פעמים. לפני ששרפו את ביתה. בעיתונות וברשתות מדברים על זה שאישה שניצלה מהמשרפות, אותם תקופות קשות שעם ישראל עבר, כן. מצא את מותה מסכנה, בעצם בכך ששרפו את גופה. בית המשפט בפריז כבר הולך לכיוון של אקט אנטישמי, ונעצרו כבר שתי חשודים במקרה. אז הרקע אנטישמי אתה אומר, ויש כבר שני עצורים, וזה צריך לומר הרב סבג, מצטרף למעשה לשורה ארוכה של מקרים שהתרחשו על הרקע הזה, כמה מהם קורבנות של הקהילה היהודית בצרפת, יש חשש בקרב חברי הקהילה. זאת אומרת שהדבר מאוד מדאיג, אנחנו ראינו את גברת אלימי שנרצחה ב-2017, בכך שאדם שפל רצח אותה, זרק אותה מהחלון. אתם זוכרים את זה היטב, באפריל 2017, לקח 8 חודשים בשביל שבית המשפט יכיר בזה כאקט אנטישמי. תשמע, זה מדאיג, זה מדאיג אותנו, בטח שזה מדאיג אותנו מאוד. כל התהליכים בחברה פה, לכן גם כן שר החוץ הצרפתי ציין היום, אני מקווה שלא רק הביקור שלו ביד ושם, שמראה את הזוועות שעבר העם היהודי באותו תקופה, גם פה בצרפת, זו אישה שנלקחה בשואה פה, אז אני מקווה שלא זה רק מה שעורר אותו, כי המצב הוא פה מאוד מאוד לא טוב, וגם ראש הממשלה הצרפתי לפני כמה חודשים אמר שגם הם מודאגים מהעלייה באנטישמיות פה בצרפת בפרט, ובכלל העלייה היא לא רק ורבלית, זאת אומרת במילים, אלא היא מתחילה להיות יותר ויותר להיות מעשית, וזה מה שמדאיג באמת. הרב משה סבג, רב בית הכנסת הגדול בפריז, שיהיה אחרי הכל חג פסח שמח, גם אצלכם, תודה רבה לך. חג שמח, פסח כשר ושמח וגאולה, בעזרת השם. אמן, תודה רבה לך.